יותר קשה, כאילו, הוא לא יכול להגיד טוב בוא ניקח חופש. תגיד לאיפה... אלוהים עובד לשבת. זאת, את מבינה את התשובה, נכון? כן, התשובה ברורה. השאלה היא לא האם הוא עובד בשבת, השאלה היא אם הוא עובד ביום ראשון. זאת השאלה. עכשיו, אני אסביר לך למה. כי מצידו, גם ביום ראשון הוא לא עובד. כי מהצד שלו, מהשורש, עוד פעם, אפשר להגיד שהוא עובד ביום ראשון ובשבת באותו מידה, ואפשר להגיד שאצלו הוא כל השבוע לא עובד. מה זאת אומרת? כי מהצד שלו, אין הבדל בין יש לאין. אין אצלו, הוא לא עושה את זה עם המעט. יש משהו יפהפה, יש דמות, יש טום וג'רי, המנחה של The Tom and Jerry Show, קוראים לו דרופי. יש דרופי, דרופי זה המנחה. כאילו זה כלב מצויר, ואז איך הוא עושה את טום, הוא לפעמים כאילו פותח את זה, אז הוא, באחד מהסצנות הוא מצייר משהו, והוא צובע אותו, ואז הוא אומר, טוב, עכשיו אני אראה לכם את הסצנה של טום וג'רי, ואז הוא זורק שם איזה משפט שהוא אומר, אתם חושבים שזה היה כל כך קל, כאילו לעשות את הסצנה הזאת? אז הוא אומר, זה הרבה יותר קל מה שנדמה לכם. כאילו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שאלוהים הוא הישות שעושה את הכל ב-0% מאמץ. לא ב-0.001, אלא ב-0% מאמץ מוחלט. למה? כי בקלות. מצידו... אז זה אומר בקלות. לא, לא בקלות. 0% מאמץ זה קלות. לא, קלות זה עדיין ביחס לקושי. מי לא מתאמץ בכלל? מי שלא עושה. כלום. נכון? זה דבר שאלוהים לא עושה? מבחינתו הוא לא עושה כלום. כי מבחינתו אין הבדל בין יש לאין. מבחינתו... כל הזמן והמקום וכל האירועים האלה, כל התרחשויות שלנו, מבחינתו זה בכלל לא מתרחש. אבל הוא מבחינתו לא עובד כל השבוע, כי מבחינתו זה לא מתרחש בכלל. כלום, השאלה מה האמת, האם באמת זה מתרחש או לא מתרחש. השאלה גם, השאלה נגיד איך הוא חווה את... מה זאת אומרת הוא? מה זה גם הוא? הוא זה לא מישהו, כן? השאלה היא זה מה האמת, האם המציאות הזאת, משהו גורם לה לקרות כן או לא.